יש פה הרבה אלימות, לאו דווקא פיזית, אבל היום מה שקרה פה היה אלימות פיזית, שפגעו לא פחות ולא יותר בראש הישיבה ובמנהל הישיבה. הערבות הדדית בינינו מחייבת את העובדה שברגע שמתחולל כאן ביפו משהו שאנשים נמצאים במצוקה, אנחנו חייבים להיות איתם במעגל הקרוב, אני מקווה גם במעגלים יותר רחבים. סדרה של אירועים חמורים, היינו שני אירועים בירושלים, וכאן אירוע שלישי. יכול להיות שזה מתלווה לחודש הרמדאן, אבל זה לא רק, אנחנו מבינים שהתופעה הזאת קיימת כאן, וצריך לעצור את זה. צריך לעצור את זה כשזה עוד קטן, אם אפשר עדיין לקרוא לזה קטן. זה למעשה סדרה של תקיפות, ראינו את זה בימים האחרונים. השיא הגיע באמת היום בתקיפה של הרב מלי. סך הכל אנחנו יודעים שהיהודים רוצים לחיות פה בביטחון, בדו-קיום, ואנחנו פה באמת רוצים לתמוך בהם פה גם בהפגנה הזאת וגם בהשבת החיים השקטים והתקינים שיהיה רגיל פה. רצף של התייחסות של תקיפות, התגרויות ותקיפות על רקע לאומני, אנטישמי, כלפי יהודים ביפו, על כל הרצף, מאלימות מילולית, כללות, קטנות, מכה פה שם, והיום זה עשי. ואנחנו תובעים מהמשטרה להפסיק לתמות את הראש בחול, ולגייס את כל המשאבים שלה כדי להחזיר את השקט ליפו. לא יכול להיות שעל בסיס קבוע יש ביפו התקפות על רקע אנטישמי. זה לא יכול להיות שיהודים ביפו לא יכולים ללכת עם גב זקוף. לא יכול להיות. המשטרה עושה לא מספיק, היא צריכה לעשות הרבה יותר כדי שיהודים ביפו, בלב הארץ, בלב תל אביב, יוכלו ללכת כמו יהודים עם גב זקוף, בשקט. היום התבשרנו, שמענו על האירוע הכואב, הכל כך קשה הזה של התקיפה של הרב מלי. מבחינתי זה היה לראות את התמונה, הרב הזה שכל כך אוהב את עם ישראל, שכל כך מיישב פה את המקום, שכולו מלא אהבה, מותקף על ידי פורי אדם, זה משהו שלא יכול לקרות בשום מקום בעולם, בטח לא שבמדינת ישראל, בעיר ריבונית, בעיר העברית הראשונה, שעם ישראל הגיע כאן והתיישב פה. יש פה רצון לחיות שלושת הדתות ביחד, אין פה מאבק נישולי שכזה או אחר, והאלימות גוברת, ולכן צריך לא להסכים לזה. מה צריכה להיות האמירה של רבנים, של מובילי, של אנשי דת במצבים כאלה? סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו, זה מה שצריך להיות, אבל זה מתחיל קודם כל מסור מרע. לא ייתכן מצב שבו יעשה רע והפה יהיה פי-אם דיבר שב וימינם ימין שקר. צריך סור מרע, צריך עשה טוב ולבקש שלום ולרדוף אותו. מאוד קשה כאילו, ואין נחיפה של כל הדבר הזה, והכבישים פה הפכו ל... באמת אין חוקים, אין חוקים, זה מדינה אחרת יפו. ואנשים פה נוסעים כמו משוגעים, באמת, כאילו ילדים נוסעים על אופניים חשמליות בלי רישיון, בלי כלום, ועל אופנועים וחותכים ועוברים ברמזורים אדומים, וזה באמת פחד, בקטע הזה זה פחד גדול לגור פה. וכן, האלימות מגיעה גם לדברים מילוליים וערות וכאלה, וגם דברים פיזיים כמו מה שראינו היום. ואנחנו הגענו כאן כדי למחות, להגיד שלא ניתן לזה יד, ולקרוא לכל גורמי אכיפת החוק, והמשטרה לשים את היד על אותם פורים, ולוודא שתקיפות כאלה לא יוכלו ולא יתקרו מכאן בהמשך. מה הכנסת יכולה לעזור למען תושבי יפו? סוף. הכנסת, בסוף אנחנו יודעים לדבר על ממשלה, יודעים לדבר על משילות של ממשלה. משטרת ישראל, אנחנו הריבון כאן, ואנחנו צריכים לדאוג שמדינת ישראל תתנהל כמו שצריך. הדבר הכי אלמנטרי, בעצם אתה שואל את השאלה הכי טריוויאלית, יהודי צריך להסתובב בנחת בארץ ישראל מבלי לחשוש שהוא ייפגע על ידי גורם ערבי או לאומני כזה או אחר. קודם כל, גם ברמה המקומית יש פה פנייה לראש העיר, ואני רואה שהתושבים עושים את זה. אנחנו נפנה לשר לביטחון פנים. אני חושב שבכלל כל הנושא הזה של המשילות צריך לבוא עכשיו לידי ביטוי בצורה יותר חזקה. גם הנושא של הריבונות, הפגיעה הזו ביהודים היא לא פגיעה סתם, היא לא מעשה פלילי רגיל, וצריך לטפל בו כמו שמטפלים במעשה שהוא עם רקע לאומני. אתה אומר פה משילות, זה מושגים שאנחנו רגילים לשמוע מהנגב, מהגליל, מיהודה ושומרון, אנחנו בלב גוש דן היום. צריך לומר את זה בצער, שאנחנו רגילים לשמוע את זה ביהודה ושומרון. התחלנו להתרגל לגליל ולנגב, וזה דבר
שניהם נורא כשלעצמו, ועכשיו אנחנו אומרים את זה גם פה ביפו. זה סי, זה משהו שכאילו גדול וענק, ואני לא רואה בזה משהו שהגיוני לקרוא, ואי אפשר לשתוק על דבר כזה. לפני שנה שעברה, זרקו עליי אבנים בשבת, ירקו עליי, זה משהו שהוא נמצא הרבה מאוד בעולם שלנו, כי אנחנו צריכים, אי אפשר לשתוק על דבר כזה יותר, העולם צריך לדעת מה קורה פה, צריך לראות ולהבין, כולם לדעת מה קורה במקום כזה, כאילו אי אפשר לשתוק ולהגיד, אנחנו הם חמודים, הם לא, הם אכזרים, הם משתמשים באלימות שהיא לא נורמלית, שהיא מזעזעת.